היי, אני רז, וברוכים הבאים לערוץ עוברים דירה של בזק. בשעה טובה ומוצלחת נכנסתם לדירה החדשה, ואתם עסוקים בפריקת הארגזים וסידור החפצים במקומם. מהר מאוד אתם מגיעים לחדר השינה, ומולכם עומד לו האיום הגדול מכל, ארון הבגדים, גדול וריק. בסרטון הזה ניתן לכם כמה טיפים פשוטים שיעזרו לכם להשתלט על המשימה בקלות יחסית, ולארגן את ארון הבגדים בצורה פשוטה ויעילה. אז קודם כל, מיון. בשלב הראשון, מה שלא שמיש, לזרוק. כן, זה כולל גם את הבגד ההוא שברור לכם שיום אחד עוד תצליחו שוב להשתחל לתוכו. לפני שמתחילים להניח בגדים בארון, כדאי לוודא כי הם מגועצים ומקופלים באופן אחיד. זה חוסך מקום וכבר מבטיח לכם סדר מינימלי. כעת נניח במדפים הכי נגישים את הדברים הנמצאים בשימוש שוטף. גופיות, בגדים המשמשים אותנו לעבודה, מכנסיים, מגבות ומצעים. כדאי לארגן כל פריט במדף משלו. גם את בגדי העונה נניח במקום נגיש יחסית. את בגדי שאר העונות במקום נגיש פחות. כדאי לארגן את הבגדים בשיטה הנוחה לכם. לדוגמה, חלוקה בין בגדי עבודה, בגדי אחר הצהריים ובגדי יציאה לערב. נעבור לאזור התליה. ראשית, ייפטרו מקולבים שקיבלתם חזרה מהניקוי היבש. הם לא טובים ותופסים מקום מיותר. אל תניחו יותר מבגד אחד על קולב אחד. גם כאן מיצו שיטה לחלוקה הנוחה לכם. לדוגמה, הפרדה בין פרטי לבוש שונים וחלוקה פנימית על פי צבעים. רווחו בין הבגדים. בגדים הנלבשים לעתים רחוקות כדאי לתלות הפוך כדי לשמור עליהם. מומלץ גם לחסות אותם בחתיכת בד או ניילון. עבור ההלבשה התחתונה מומלץ להשתמש במגירות. גרביים יש לקפל אחת בתוך השנייה ולאחסן במגירה יהודית. מגירה נוספת יש להקצות עבור התחתונים והחזיות. נסיים עם החגורות והעניבות. אם אין לכם מתלה מיוחד עבורם, אפשר פשוט לגלגל ולסגור בגומיית שיער פשוטה. זהו, ארון הבגדים שלכם מסודר. תאמינו לי, מכאן זה רק הולך ונהיה יותר פשוט.